הכל התחיל ברגע אחד. ב7 באוקטובר היינו בהלם. ב8 באוקטובר הבנו שקורה פה משהו בסדר גודל שמעולם לא פגשנו, ושאנחנו חייבים לעשות משהו. ומשהו גדול. אנחנו חייבים לעזור לאנשים, לתת להם בית, אי של יציבות בתוך הכאוס הגדול. היום אנחנו כבר 100 ימים מתחילת המלחמה. המלחמה עוד בעיצומה, אבל הפרויקט שלנו הגיע ליעד שלו, של מציאת 100 דירות ל100 משפחות. הפרויקט שחלמנו עליו תוך לילה, והצלחנו בעזרת מאות אנשים טובים מכל רחבי העולם להגשימו, מגיע לסיומו. רגע לפני, אני יוצא למסע, ומבקש להיפגש עם חלק מהמשפחות, להכיר מקרוב ולשמוע את הסיפורים. הבית הראשון שאני נוסע אליו הוא של משפחת אוסטרו מלונדון, שמארחת את יובל הרן מבארי, שאבא שלו נרצח, ו7 מבני המשפחה נלקחו בשבי לעזה. 6 מתוכם חזרו. היי, יובל. היי, שלום. איך אתם? מורכב, אתה יודע, קשה. לא יודע איך עונים על השאלה הזאת. אני ב7 לאוקטובר לא הייתי בבית, אבל לצערי 10 מבני המשפחה היו. אבא שלי ודודה ודוד שלי נרצחו, ו7 נחטפו. וחיינו הם סיוט שלא נגמר. לשמחתנו 6 חזרו, אבל גיסי, טל עדיין שמה, ועוד מלא חברים. ומהרגע הראשון, אני ואחותי וכל המשפחה עושים כל מה שאנחנו רק יכולים לחשוב עליו. מחכים שהם כבר יחזרו אלינו כולם. אמרת לי שאתם בעצם עברתם 7 דירות, נכון? בעצם מההתחלה. רצינו להיות קרובים לעשייה, לפגישות, לדברים. תקופה בבאר שבע, ואז בתל אביב, ואז עברנו להרצליה, עד שדיברתי איתך. גילינו על הפרויקט הזה. זה נתן לנו רגע קרקע לפחות לכמה חודשים שלא צריך כל הזמן די כבר. כשהחטופים חזרו, התכנסתם פה בעצם, נכון? כן, עברנו לפה, קיבלנו פה את הטלפון שהם ברשימה, ולפה הם הגיעו מהבית חולים. איך הרגע של המפגש, של החזרה לכאן ביחד, ששנייה יוצאים אתה יכול לספר גם את הרגע הראשון שבו נפגשתם ממש? תראה, אני יכול להגיד שזה אולי הרגע הכי שמח בחיים שלי, של לפגוש אותם פיזית פעם ראשונה בבית חולים, או לדעת שהם בחיים ושהם מגיעים אלינו, כי גם אנחנו באיזשהו חוסר אונים ולא יודעים כלום כל הזמן. ואז אחרי כמה ימים בבית חולים, גם שהיה לנו מקום מספיק גדול, שיכלנו כל המשפחה להיות פה. וכן, זה ממש בית שאפשר לנו רגע להיות איתם, לתת להם גם את המקום השקט, הבטוח, הרגע לנחות בו חזרה לחיים, להתחיל להבין מה קורה בחיים שלהם. אני חושב שגם נכון יצא לך להכיר את בעלי הבית שגרים בלונדון בכלל, נכון? את מוריס וקיידי. הם פשוט לב רחב, משפחה כל כך חמה. אנחנו פשוט מלאה הכרת תודה לכם ולהם, ופשוט לנדיבות וטוב הלב הזה, שבשעה הכי קשה אז גם לדעת שלפחות מבחינת בית יש לנו איפה להיות, זה המון. מה התוכניות שלך להמשך? עד שטל לא יחזור אלינו ושכל החטופים לא יחזרו, אנחנו באיזושהי עצירה של החיים, אנחנו לא באמת יודעים. אנחנו איתך, במה שנוכל, בכל דרך שנוכל, שבאמת שיהיו לכם רק בשורות טובות מכאן. המפגש עם יובל מטלטל. השמחה עם החוזרות לצד האבל על האב והדאגה לשלום גיסו זה בלתי נתפס. המחשבה של הילדות שחזרו היה בית גדול ויפה להגיע אליו מנחמת מעט. אני בדרך עכשיו לבת ים, שם אני אפגוש את נרקיס מקיבוץ שדה נחמיה בצפון, ואת לאה, בעלת הבית, שהיא עולה מצרפת. נרקיס, מה נשמע? מה שלומך? הפנים שמאחורי הכל. טוב לפגוש אותך, נעים מאוד. ההורים שלי, זה הדירה שלהם. מאז שעליתי לארץ, הם עושים הלוך ושוב בין ישראל לצרפת. בשבת השחור הם היו בצרפת, ואז אמרתי להם לא, אל תבואו, זה לא מתאים, תישארו כרגע בצרפת. ואז חשבתי על זה, מה? דירה ריקה, כשדווקא יש אנשים שצריכים עכשיו דחוף, וכששמעתי שיש ארגונים שמנסים לחבר את האנשים שצריכים, התקשרתי להורים שלי, ואז אמרו לי שכן, שאין בעיה. ואז מצאת מישהי שהפכה להיות נראה לי חברה, את נרקיס. כן. נרקיס, ספרי לנו.
קמנו ב7 לאוקטובר לזוועות שכולנו חווינו כעם, ואנשים פשוט נסו על נפשותיהם. היה פחד היסטרי מחיזבאללה. כל היישוב התרוקן באחת, ואני דווקא הייתי מאלה שנשארו. לי יש 2 חיילות, בעלי הוא עבודה חיונית, ובערב הבת שלי חוזרת תוך כדי בומים שחיזבאללה מיירט אותנו, והיציאות, כל החלונות רועדים. הגעתי לכאן לפני שבועיים, שאני גם כבר מתחילה לפתח איזה חרדה. זה בלתי נסבל, מה שנכפה עלינו. כשאני נכנסתי לבית, ריח הציף אותנו, ריח של מרק ככה טוב, של איזה אימא מרוקאית ככה, עם כל האהבה שבמרק. וזה פשוט הרגיש בית. זה בית בלית ברירה, אבל זה בית. אמא שלי נפטרה לפני כמה חודשים, וכשדיברת על הבניין הזה עם הריח במדרגות, זה מאוד אמא שלי, המרוקאית, שמבשלת כשהילדים שלה באים, וככה תיארת את זה, ושמעתי אותך מתאר לי את אמא שלי, יש לי את הזכות לתת את זה לבת שלי עכשיו. אתם נותנים לנו כוח גם כן, להראות איזה יופי כשעם ישראל מחליט להתאחד, למה הוא מסוגל לעשות. הם נתנו את הפרטיות שלהם, הם נתנו את המרחב הכי אינטימי שלהם בשבילי לבשל לבנות שלי שיחזרו מהצבא, שאני אוכל לתת להם ביטחון ושקט וחיים נורמליים. כל הדברים הקטנים שאנחנו יכולים לעזור, זה גם עוזר לנו. פתאום גם ההורים שלי שנמצאים רחוקים מאיתנו, לא יכולים לעזור לנו זה גם נותן להם קצת משמעות. מתפלל באמת שנרקיס תחזרי בבית המאמן שלך שם בסטן חלביה. נשב כולנו שם בחוץ ונשתה קפה טוב. וואו, הם הכי מוזמנים, וההורים של לאה יגיעו מצרפת ואנחנו נעשה חג ביחד. ותודה, מאמי, תודה. תודה מכל הלב, אין לי איך להודות לכם. באמת, זה מכל הלב, ואמיתי מה שאני אומרת. זה לא יאומן. המלחמה זה דבר רע, אבל בתוכה צצות נקודות קטנות של אור, של חברות אמת בין 2 נשים זרות, שהגורל חיבר אותן יחד. ואולי זה לא הגורל, אלא הבחירה שלנו כעם להיות שם אחד בשביל השני. אני ממשיך במסע אל דניאל שמתארח בדירה של פנינה, שגם היא מאנגליה. אליה, אחיו של דניאל, נחטף, ובהמשך נרצח בשבי החמאס. דניאל... היי, מה נשמע? הוא היה אח. היי, ברוך השם, טוב לראות אותך. דיברנו מלא בטלפון וזה, אבל אנחנו מסכמים עכשיו את כל 100 ימים. 100 ימים מאז 7 לאוקטובר. ב7 באוקטובר, כמו כולם, התחיל האזעקות, אף אחד לא התייחס לזה. אני לא ידעתי שאחי הקטן, אליה טולדנו, הוא במסיבה, לא ידעתי. 4 בצהריים כבר מבין שאח שלי היה במסיבה. אני גם הייתי צריך לבשר להורים שלי במוצאי שבת, שזה המצב שאח שלי נהדר. היינו שבועיים על סטטוס נהדר, ואז קיבלנו את ההודעה שהוא חטוף. ביום ה-70 קיבלנו את ההודעה שהוא נרצח בשבי. כשאני מקבל את ההודעת מוות, אני מבין שעכשיו אני צריך לתמוך במשפחה שלי, לתמוך בהורים שלי, לתמוך באחים שלי, שעכשיו אח שלהם הוא נרצח. אתה לא גדלת בתור בחור חילוני. נכון, אנחנו גדלנו, אני ואחי גדלנו במשפחה חרדית, בבני ברק. אני האבא שלו בקטע של התייעצות, מה עושים. אני יכול להגיד לך שבכל הזמן הזה יצא לי להיות בצרפת פעמיים. הייתי בבלגיה, באיחוד האירופי, הייתי בשטרסבורג, בפרלמנט האירופי. לפגוש אנשים בכירים שיש להם סיי לשנות חשיבה, ואני בזמן הזה גם צריך לעבור דירה. עזוב לעבור דירה, לחפש דירה. ופשוט כמו באמת מהשמיים, קיבלתי את ההזדמנות המטורפת הזאת. קיבלתי את אחד המקומים הכי טובים. הקרבה שלו למטה משפחות החטופים, כי שם הייתי עושה הרבה פעילות בענייני דיפלומטיה ובענייני הסברה לעיתונות זרה. ויש איזשהו מישהי נדיבה מאנגליה. יש לך איזה קשר איתה? כל פעם שאנחנו מדברים יוצא לי ממש להודות לה מעומק לב. זה להכניס לבית שלך. זה מאוד אינטימי וזה נתינה... היא נתינה כפולה ומכופלת, כאילו יש בזה דרגות, אתה יכול לתרום כסף, אתה יכול לתרום את האוכל. אז פה זה אפילו יותר, כאילו, זה יותר מהאוכל, אלא זה האוכל שלך.
אנחנו נורא שמחנו, באמת, דניאל, שהיינו יכולים להיות לך לאיזשהו בסיס בתקופה כל כך מורכבת, אחי. אז באמת, נראה בשורות טובות. אני יוצא מהיום הזה ברגשות מעורבים. אני כל כך שמח על המעט שיכולנו לתת לאנשים ולמשפחות המיוחדות האלה. אני יודע שהיום פגשתי חלקיק קטן מ100 משפחות שסייענו להם בפרויקט. המציאות שלנו מבלבלת, כמעט בלתי נתפסת, אבל דבר אחד ברור. הפרויקט הזה הצליח בזכות טוב ליבם של אנשים פשוטים, שפתחו את ביתם לאנשים שמעולם לא פגשו, אבל ברגע האמת ידעו בכל נימי נפשם כי אחים אנחנו. אף אחד לא מבטיח לנו איך ייראה העתיד, אך התקווה הגדולה שלי היא שבזכות אנשים כאלה, בזכות עם כזה, עוד נזכה לראות ימים טובים מאלה. עם ישראל חי.